בלילות הקרים ומעונן לתוך המצעים הצבעוניים ומעונן עליהם בווידאו יש לו ערימה ענקית של קסטות כחולות מסודרות לפי קטגוריות דמות בכחול, מתח בכחול, עלילות בדיוני בחורות עם גוף מהחלומות הן גדולות ושופעות במיוחד זאת אסייתית עם הקעקוע הקטן של הלב על הישבן היא נמצאת אצלו כבר שנה ועדיין כל כך נחשקת, כל כך מפתה הוא אוהב שהיא מחייכת את החיוך המתוק שלה שההוא עם הגוף המרובה מטלטל אותה ימינה ושמאלה קדימה ואחורה ואיך שהיא גונחת ככה בשקט הם גומרים ביחד ובהיא כשהמוזיקה מטפסת למעלה למעלה הוא מתפוצצת לא באוזניים הוא מנשק לה ככה עם היד באוויר היא מחזירה לו בחיוך מדביקה את השפתיים האדומות שלה למסך ואז כבר מגיע הקטע עם הסוס הוא מחבר את הטלוויזיה ואת הווידאו האסייתית הקטנה עם הקעקוע של הלב על הישבן הלב על הישבן הלב על הישבן הלב על הישבן הלב על הישבן